עוד סיפור. מה אתם רוצים שאני אספר? אז מה אני יכול לספר? לא, על הקטע של... טוב, אז בוא נספר לך משהו מדרדסים. לא, אני זוכר שסיפרת על הקטע שנפרדת הסיפור. לא, בוא נספר סיפור חדש. תקשיב, סיפור חדש. הנושא, למרות שכל דבר זה סוג של סיפור, הנושא זה לגבי איך לדעת אם אתה הולך בדרך הנכונה או לא. אוקיי? איך לדעת... עכשיו, אז אם אתה לא מספיק חכם, אתה אומר, אני הולך בדרך הנכונה, איך אני יודע? כי זה נותן לי תוצאות כאלה ואחרות. עכשיו, השאלה היא רק מה אתה מגדיר כדרך. אם אתה מגדיר כדרך דבר שנותן לך ריגושים מיידיים, נגיד, אם המטרה שלך היא יחסית, אז באופן יחסי למטרה יחסית, אתה יכול להגיד האם אני הולך בדרך הנכונה או לא, כי באופן יחסי, הדרך שלך מספק איתך את הפתרונות החזיים שאתה מחפש. אבל אם אתה אומר, אני שואף למוחלט, אז אתה לא יכול לדעת אם אתה הולך בדרך הנכונה או לא, אלא אם כן הגעת למוחלט. עכשיו, שזה כלל מנחה, שעד שלא הגעת למוחלט, אתה לא יכול לדעת אם אתה הולך בדרך למוחלט. אתה לא יודע, עד שלא תגיד לדעת. שמה שאני מנסה לומר בעצם, שאני לדוגמה, ידעתי שהלכתי בדרך הנכונה, מתי? נגיד מישהו אמר לי, אבל אמרת שלכת בדרך של רבי נחמן, נגיד. אוקיי? אז זה נכון שלכתי בדרך של רבי נחמן, אבל אני גיליתי, כאילו, כל מה שאני מסביר לכם עכשיו, אני לא ידעתי את זה קודם, זאת אומרת, ידעתי את זה בלי לדעת שאני יודע את זה, מה הכוונה? אני גיליתי שאני הולך בדרך הנכונה רק אחרי שסיימתי ללכת. זאת אומרת, ניסיתי מלא דרכים, ולא ידעתי מה קורה בכלל. במקרה, מתוך זה שניסיתי כל כך הרבה דרכים, כל כך הרבה מאמץ, בסוף משהו תפס, ועכשיו אני מסתכל אחורה ומנסה לבדוק רגע. הוא אומר שהוא רוצה גם להגיע לשם. מה אני עשיתי לפני שהגעתי, ואני אומר, תקשיב, בוא תעשה את זה גם אתה. זאת אומרת, עד שלא הגעת, אתה לא יודע שהלך, אתה לא יודע בכלל מה, באיזה כיוון אתה הולך. זאת אומרת, רק אחרי שהגעת, עכשיו תספר לי איזה דרך הלכת. זאת אומרת, כשאני אומר, הדרך שלי היא, הכוונה היא, אחרי שסיימתי, אני אומר לך באיזה דרך הלכתי. זה לא שהלכתי בדרך הזאת, זה לא כאילו, לפני שנים אמרתי, זאת הדרך שלי, הלכתי בה והגעתי. לא. כשהלכתי, לא ידעתי באיזה דרך אני הולך, אה? לא, אבל אני אומר כזה דבר, יש בן אדם שאומר, נגיד, הדרך שלי היא דרך הבודהיזם. הלכתי, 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 הגעתי להערה, ואז אתה אומר לו, באיזה דרך ללכת? בדרך הבודהיזם. גם אני הלכתי בדרך הבודהיזם, אבל זה לא רלוונטי, אוקיי? בדרך כלל, אם אתה הולך בדרך אחת, אתה לא מספיק חכם, מבין את ההיפוך וכו'. עכשיו, אני אומר משהו פשוט. אני לא הלכתי בשום דרך. סלולה. אני ניסיתי את כל מה שאפשר. כל מה שיש להציע, דרך למדיטציה, זה, מה שיש, מה שאפשר. עד שאני ארגיש שביעות רצון, עד שאני ארגיש שאני מחפש יותר. עכשיו, וגם לא, עכשיו, יום אחד קמתי בבוקר, ואמרתי, רגע, אני כבר לא מחפש יותר. עכשיו, מה זה מתבטא לא מחפש יותר? זאת אומרת, שגם אם אומרים לי שם ומחלקים, גם אם אלוהים אומרים, אני מחלק שם. מה, הנה, תחלק, לא קשור אליי, אוקיי? קודם כל זה הבנתי שאני מחפש. אחר כך אמרתי, רגע, עכשיו, באיזה דרך הגעתי לפה? איך הגעתי לפה? באיזה דרך? ואז, עכשיו, כל מה שאני מנסה להסביר, זה את הדרכים שהביאו אותי לזה. וכשאני אומר, הדרך שלי היא X, אני עוד פעם מנסה לחדד, זה לא שמראש הלכתי בדרך המוגדרת, זאת הדרך המוגדרת. בדיוק, זה לא שהייתה לי הגדרה, אני זו הדרך, למרות שהייתה לי הגדרה, רבי נחמן אמר, חפש את האמת. מה אני יודע איזה אמת, מי אמר שזה הדרך, מה זה קשור, זה. אבל אני אומר, כאילו, הדרך, מה שאני מנסה לומר, רק אחרי שסיימת את הדרך, אתה יכול לדעת באיזה דרך הלכת בעצם. רק אז אתה קולט, רגע, זה עבד לי, זה היה מיוצר. זה הייתי צריך יותר, זה הייתי צריך פה. ומה שעבד לך יכול לעבוד לכל אחד? כן, כי יש נוסחה. כן. כן, אם, אז בוא נחדד. אם זה היה תהליך אקראי, אז הייתי אומר, תקשיב, אני מיליתי לוטו. ממליץ לך למלא, יעבוד לך, יעבוד לך, לעבוד לבד. אבל זה לא תהליך אקראי, זה תהליך סיבתי, הגיוני, שאומר, תעשה זה וזה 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 וזה. עכשיו, מי אמר שזה הגיוני? אולי זה בכלל רצף של אירועים אקראיים. נכון? יכול להיות שזה בכלל רצף של אירועים אקראיים? אתה חושב שהם... יכול להיות. אבל אף על פי כן, ההיגיון שלי שנותן לי תחושה של זמן ושל סיבתיות, הוא יוצר לי קשר של סיבת הוצאה בין רצף האירועים. עכשיו אני רוצה לסביר לכם עוד משהו מעניין. בעיקרון, אז דבר, אני אספר לך משהו מעניין. מה שקורה, זה שבדרך כלל, עכשיו, מה קורה בפועל? שבן אדם בא אליי, אני צריך לנסות להיזכר מה אני חשבתי כשהייתי במצב שלו.
כאילו איך אני מלביש משהו ולהלביש לו את זה לכיוון שלו. עכשיו מה שזה אומר בפועל, שלכן בדרך כלל האינסטינקט הראשוני שלי זה לתת לו את הפתרון הגבוה יותר. למה הפתרון הגבוה יותר? כי הפתרון הגבוה יותר, בסדר הכרונולוגי, הוא יותר קרוב לאיפה שאני היום. עכשיו, אם הוא אומר, לא מבין, אז מה, הוא לא מבין את זה? טוב, אז בוא ניתן לו מה, אז אני צריך לזכר את זה רגע. ולפני שהבנתי את זה, מה הבנתי לפניכם? אז תיתן לו את זה. רגע, גם את זה הוא לא מבין, תן לו עוד אחד לפניכם. זה כאילו תמיד הולך בצעדים אחורה. אבל באינסטינקטיבית, אתה הולך להכי קרוב. אתה אומר, הנה, זה המקפצה האחרונה. מה זה המקפצה האחרונה? אני עוד נמצא בדרגה 3. אוקיי, בוא דרגה 3. איזה דרגה 3? זה דרגה 3, זה דרגה 80. אני עוד בדרגה 3 של השלב א'. כאילו כל פעם יורד. אז אתה יודע, הוא עומד אותו ברמה. עד שמנתם לו אותו. עד שהוא מוצא את עצמו, ואז הוא ממשיך הלאה ברצף. מה רצית להגיד? אני קודם כל חושבת שזה יפה, מה שאתה מתאר, כי... אני יודע שזה יפה. אבל יש מיומנות שגם אם הייתי אומר דבר מכוער, זה נראה לך יפה. כי אתה מגיע למת... זאת אומרת, אני חושבת שמורה צריך לקחת את הבן אדם למקום שהוא נמצא. למקום שהבן אדם נמצא, ולא לבוא עם אמירות כלליות שלא... אולי אפשר. תפחיד את זה. עכשיו תפחיד, זה הנה היועץ, מה תפחיד? מורה, אסור לו לקחת את הלב, אסור לו לתת עצות לבן אדם במקום שבו הוא נמצא. הבן אדם, למה? כי אז הוא פשוט נשאר במקום שבו הוא נמצא. כן. אתה חייב לתת לבן אדם, צריך את האיזון, גם במקום שבו הוא נמצא וגם להרים אותו למעלה. כי אם אתה תגיד לו רק מה שהוא נמצא, אז הוא נשאר מישהו, הוא היה אבק, חמור, הוא נשאר חמור. ואם אתה תבוא לחמור ותדבר איתו בשפת בני אדם, אז הוא גם יישאר חמור. לכן אתה צריך לדבר עם החמור בשפת החמורים משולב עם שפת בני אדם. ולשדרג אותו. כן, תמיד, תן לך זה. גימוי כזה ש... אבל מה החיסרון גם בזה? אז מה החיסרון גם בזה? כי אם אתה תבוא לחמור ותדבר איתו בשפת חמורים בני אדם מעורבבת, אתה יכול לקחת... לא, הוא יבין, אבל ייקח לזה 3 מיליון שנה. אז אתה אומר, תקשיב, אין לנו זמן. בוא ננסה לו 95... בוא ניתן לו 95% שפת בני אדם ו5% שפת חמורים. עכשיו... בעיקרון זה אמור להיות יותר אפקטיבי, כי אתה אומר, יאללה, בוא נזרז אותו. הוא נצד שני, אתה אומר, הוא חמור, הוא לא מבין, צריך לדבר איתו בשפת החמורים. אז אם אתה מתחיל לדבר איתו בשפת החמורים, הוא אומר, או, הבנתי אותך, הבנתי אותך למה, כי דיברת אותו בשפת החמורים, אבל הוא גם נשאר חמור, כי אתה רצית בכלל להסביר לו משהו אחר. נכון, אז כל מה צריך לשחק עם זה, כי זה הכל שאלה של אפקטיביות. ואין בזה תשובה מוחלטת. נכון, עכשיו מה שרצית להגיד זה משהו אחר. אמרת שאתה בעצם אחרי שהגעת במחרות אז הלכת, הסתכלת, אמרת רגע, מה הייתה הדרך, מה הדברים הרלוונטיים שהביא אותי עד הלום? מה היה הקש ששבר על גב הגמל? אוקיי, מה היה הקש ששבר על גב הגמל? אוקיי, עכשיו, יש תיאור, יש גישות, כן? כמו בודיזם, כאילו כל מה שאני אומר היום זה עיבודים, זה לא היה ככה בהתחלה, זה עיבודים של תהליכים שהיו, ואני כאילו מאבד את זה בצורה של מלאכת חילה. אצלי זה קרה מדיעבד. וכשאני אומר לך, הפחד הכי גדול הוא ככה וככה, זה לא שם, זה פשוט, במבט לאחור, הפחד הכי גדול הוא ככה וככה. במבט לאחור... מה שאתה עושה, אתה בא ואתה... עכשיו אתה בנית מזה, שכמו הבודיזם, אתה בנית מזה ליאדיזם, סיסטמה. כן? סיסטמה. ואז אני אומרת, יש הרבה סיסטמות, חלק של אלפי שנים שלקחו ושכללו אותם, והם אומרים, הנה תראו כמה אנשים דרכנו הגיעו להתעוררו, הגיעו להערה, כל אחד איכשהו משתמש. אז תלכי מזה, אם את באמת חושבת, אני חושב שסטטיסטית עדיף ללכת למקום שזה יצליח להכי הרבה אנשים. אז אני שואלת אותך, מה בעצם מיוחד בגישה שלך? שום דבר, אז אני אומר לך, אז הנה בוא נתקדם. אני אומר שהכי טוב זה שתלכי למקום שיש הכי הרבה אחוזי הצלחה מוכרחים. עכשיו נגיד בבודהיזם לדוגמה, יש המון אנשים מוארים. עכשיו השאלה היחידה זה אם את רוצה להיות מוארת כמוהו. זאת השאלה. מה זה אומר כמוהו? מה זה אומר כמוהו? מה זה אומר כמוהו? מה זה אומר כמוהו? אנחנו חוזרים לנקודת ההתחלה שזה גם תשובה למה ששאלת. קודם כל תשאלי את עצמך למה אני לא מאושרת. אחרי שתבין למה את לא מאושרת, עכשיו לפי הקנה מידה הזה, האם אני חושבת שהוא מאושר, האם אני חושבת שהוא חלבי אותי לאושר? אני חושב שבכל השיטות שיש היום בעולם, השיטה שמסבירה הכי טוב למה בן אדם לא מאושר, זו השיטה שלי. אני מתיימר, אני אומר, תמדדי אותי לפי זה שאני מסביר הכי טוב למה בן אדם לא מאושר. רגע, אתה חושב שיש שונות? למרות שהבודהיזם אמר גם שהחיים זה סבל. זה הרבה אמרו, אבל הוא לא הסביר את זה. הוא לא הבין שגם השיעור מציע זה סבל. גם? הנה הוא הבוקר בא אליי, אמר לי שהוא עשה את מה שהבודהיזם אמר והוא גם סובל.
הנה בבוקר. גם עשה, וגם אתה יודע את זה. אבל נכון, אבל הוא לא הבין באמת שזה סבל. באמת. אם אני מבין במוחדות שזה סבל, אתה לא שומע. הוא בעצם מה רע בסבל, אתה לא מבין שאם אתה אומר שסבל זה סבל. אתה יודע, שאם בן אדם יותר יודע, אני מגיע. שאם הוא הולך בדרך שלו עד סופו, הוא גם היה מגיע. כן, נכון. הוא אומר שהכל סבל, ברגע שאתה אומר שהכל סבל, בלב שלם ושאין... אז אתה לא קיים, אני כבר... זהו, אמרנו. אבל גם את זה הוא לא עשה. טוב, מה את מרוצה לומר? תקשיבי, בואי נתחיל מההתחלה. שלב ראשון, הגדרת מטרות. מה אני רוצה להשיג? תמיד שאת שוכחת, זה ברכה. מה אמרתי לך? למה זה טוב שאת לא מרוכזת? כי ככה את שוכחת את כל השיגיונות שלך. אוקיי? זה טוב מאוד. כל בוקר שאת קמה, אם את מרגישה שאת יודעת מה את רוצה לעשות היום, תעצרי. תשיג לך סחרחורת, לא יודעת מה אני רוצה. או, עכשיו אפשר להתחיל. אוקיי? יפה. זה כל בוקר. קודם כל תשכחי מה את רוצה. לא, אני אגיד לך כבן אדם, אפשר להמשיך את המטרות. טוב, טוב, שלב ראשון, לאיפה אני רוצה להגיע? מה אני רוצה בכלל להגיע? אם את עוד יודעת מה את רוצה להגיע, מבחינתי חבל על הזמן שיחה בכלל. את רוצה תלכי לפה, תלכי לפה, יוכלו אותך זאבים בדרך, או תפגשי את המלוכה, מה שנקרא. לא קרה, שאתה תקשיבי. דבר ראשון, מה אני רוצה להגיע? דבר שני, למה עוד הגעתי לזה? דבר שלישי, מי אני חושבת שיכול להביא אותי לשם ולפתור לי את למה לא הגעתי לזה? הבנת? דבר ראשון, איפה? אני, מה היה התהליך שלי? אני רוצה להגיע לשלמות. אני, זה היה לי ברור. תקשיב, אני חיפשתי, ואנחנו בסוף מגילית על עצמי. לאן אני רוצה להגיע? לשלמות. למה? המוחלטת שבה אין שום חיסרון. למה אני לא מצליח להגיע לשלמות? כי אני קיים ויש בי חיסרון שאני קיים. מי יכול להביא אותי לזה? לא יודע. אז לפי מה הלכתי? לפי מי שלפחות הסביר לי את הבעיה. היחיד שהסביר לי את הבעיה היה רבי נחמן. כל השאר, מי דיבר על זה בכלל? אמרו, כל מיני שיטות וסיפורים. והוא נתן לי שיטה. אמר לי, תצמד לאמת. איך זה עובד? אין לי מושג. מה זה נותן? לא יודע. איך, מה זה אומר לי, תצמד לאמת? גם לא יודע. אבל לפחות אמר דרך. עכשיו, אני במקרה גם אסביר את הבעיה, וגם אסביר את הפתרון, גם אסביר את הקשר בין הפתרון לבעיה. עכשיו, אם את לא מסכימה שזאת המטרה, אז זה באמת לא משנה לאיפה את הולכת. אם את לא מסכימה שזאת הבעיה שבגלל את לא מגיעה למטרה, זה גם משנה לאן את הולכת. אבל אם הבן שאני בסוף רוצה 100% שלמות, לא לחוות שום חסר, ואת מבינה שהסיבה שאת לא יכולה לחוות את זה, זה בגלל שעצם קיומך הוא חיסרון של משהו אחר, אז עכשיו בוא נראה מי מתיימר אפילו לתת לזה פתרון. מה הבנת? אני רוצה להמשיך לשאול. אז קודם, מה אני רוצה לשאול? אני לא... אז מה את רוצה לשאול? אתה מדבר על לאן את רוצה להגיע, מה הבעיה. למה את לא שם עדיין? אוקיי, אז נגיד זה וזה, בוא ניקח את מה שאתה אמרת. אוקיי. ואז אתה שואל מי יכול לתת תשובה, בחוויה שלי, יש כמה מקומות שיכולים לתת לי. אז אם את חושבת שיש כמה, תזרקי קוביה, תלכי איך מה שיצא. לא משנה כבר למי את הולכת. נכון. אני חושבת שנגיד אם אני אוסיף עוד בעיה... אני אתן לך דוגמה. נגיד שיש לך חלק ראשון וחלק שני, איזה חלק עדיף לקרוא? תזרקי קוביה, מה שיצא יצא. זה לא משנה כל כך. זה בכלל לא משנה אפילו, אבל זה בהנחה שהבנת מה הבעיה. אני טוען שעוד לבנת מה הבעיה בכלל. אני חושבת שיש לי עוד... אחת הבעיה. אני מבינה לפחות שאני לא באמת מתמכבת. שנייה, שאני רוצה לחדד, אם היית מבינה מה הבעיה, לא היית מאמינה אפילו שזה יביא לך את הפתרון. אם היית מבינה, באמת היית מבינה כמה לא הגיוני להיות מאושר, היית אומרת, תקשיב, אני חושבת שגם אתה עובד עליי, אבל אני מוכנה לתת לזה את הצ'אנס. כאילו, אם היית מבינה איזה בעיה יש פה. אני לא חושבת ששום דבר חיצוני יביא לי את הפתרון. לא, אני חושב שאם היא מבינה את הבעיה, היית מבינה שגם שום דבר פנימי להביא לך את הפתרון. כי אין פתרון, זה פרדוקס. זה גם לא כזה נכון מה שהיא אומרת, כי עצם זה שמדבר איתך לפעמים כבר משהו. כמו שיש לה עדיין איזה משהו... אנחנו יודעים את זה. לא. טוב, מה רצית להגיד? מה התחלת להגיד? כי יש מסלולים מקבילים. ברור, זה כמו שאני אגיד שאני... נגיד, התחלת להגיד משהו, שהחיסרון שלך בעינייך הוא שאת לא מתמקדת? אחד הדברים, שאם אני מורה רוצה משהו מסוים, וזה לא משנה, את אומרת, תזרקי את הקוביות ותהיה איפה שאת רוצה, אבל לא עושה את זה. זה חיסרון. זה הבעיה למה אני לא מגיעה לשלמות. אוקיי. זה הבעיה שאת חושבת. זה הבעיה שאני חושבת. אוקיי. אני טוען שיש בעיה יותר בסיסית. הבעיה שאי אפשר להגיע לשלמות,
כי קיום לא שווה שלמות. אני קיים שווה, אני לא שלם. יש דרכים שבעצם אומרות לך איך אתה מגיע למקום שבמעבר לדבר הזה. איך באמת, איך? יש דרכים. תסביר לי. מה שאתה אומר, את הסיפוכים וזה, תראי איפה הדבר הכי לא הגיוני, נכון? אז אומרים את אותו דבר? אם אומרים את אותו דבר, אז זה נקרא שאתה הולך בלב שלו. נגיד, אתה יודע, כבר הסכמנו את זה, דרמה, שאומר, פשוט היא שלי, בתוך מה הדברים האלה קורים, מי אני וכו'. בסדר, אז תעשי, ואני אומר לך שבסוף, אם לא תשחררי את ההיפוכו, אז זה לא יסתדל, לא נתן שום דבר. בסוף תגידי תשובה מוגדרת, ותשובה מוגדרת, לא מנקי תעבירו. אבל לא מחפשים תשובה, מחפשים היעדר... תגידי לי, אז למה לא עשית את זה היום? מה את רוצה? זה בדיוק מה שאני אומרת. נו. זאת הבעיה. אמרת, תגדירי. את רוצה טיפ? אין לי. ונמשיך פעם הבאה. כאילו תישארי עם הסבל שלך, זה הטיפ הכי טוב. מה אני אגיד לך? מה אני אגיד לך? לא, רק אני אגיד לך. את רוצה טיפ? תשאלי אותו, מה שהוא יגיד, תעשי הפוך. זהו.